פללרה. סקיבה. צד שני. צד שני. פללרה. קוקומיה. נגטיבה. עולה. פללרה. וקוקומיה. יזכור. יפה. יונתן, גם אתה, יונתן. ומפה, קדה ג'יקואטרו, ידיים לאחור, ידיים לאחור, ידיים לאחור. בן סאו. בן סאו, צד שני. צד שני. צד שני. ונגטיבה. נגטיבה, יפה, יאללה, יד על הפנים, אבל יאללה, יד על הפנים, יפה. ומפה עולה. טוב מאוד. מצוין.